Parashat Korach, Sefer Bamidbar, Perek Tet Zain. Vayikach Korach ben Yitzhar ben Kehat ben Levi, ותתן ואבירם בני אליהב, ואון בן פלט בני ראובן. ויקומו לפני משה, ואנשים מבני ישראל 50 ו-200, נשיאי עדה, קריאי מועד, אנשי שם. ויקהלו על משה ועל אהרון, ויאמרו עליהם, רב לכם כי כל העדה כולם קדושים, ובתוכם אדוני, ומדוע תתנשאו על קהל אדוני? וישמע משה ויפול על פניו, וידבר אל קורח ואל כל עדתו לאמור, בוקר ויודע אדוני את אשר לו, ואת הקדוש ויקריב אליו, ואת אשר יבחר בו יקריב אליו. זאת עשו, קחו לכם מחתות קורח וכל עדתו, ותנו בהן אש, ושימו עליהן כתורת לפני אדוני מחר, והיה האיש אשר יבחר אדוני הוא הקדוש, רב לכם בני לוי. ויאמר משה אל קורח, שמעונה בני לוי, המעט מכם כי הבדיל אלוהי ישראל אתכם מעדת ישראל, להקריב אתכם אליו, לעבוד את עבודת משכן אדוני, ולעמוד לפני העדה לשרתם. ויקרב אותך ואת כל אחיך בני לוי איתך, וביקשתם גם כהונה. לכן אתה וכל עדתך הנועדים על אדוני, ואהרון מהו כי תלינו עליו. וישלח משה לקרוא לדתן ולאבירם בני אליהב, ויאמרו לא נעלה. המעט כי העליתנו מארץ זבת חלב ודבש, להמיתנו במדבר, כי תשתרר עלינו גם הסתרר. אף לא אל ארץ זבת חלב ודבש הביא אותנו, ותיתן לנו נחלת שדה וחרם, העיני האנשים ההם תנקר, לא נעלה. וייחר למשה מאוד, ויאמר אל אדוני, אל תפן אל מנחתם. לא חמור אחד מהם נשאתי, ולא הרעותי את אחד מהם. ויאמר משה אל קורח, אתה וכל עדתך היו לפני אדוני, אתה והם ואהרון מחר, וקחו איש מחתתו, ונתתם עליהם כתורת, והקרבתם לפני אדוני איש מחתתו, 50 ו-200 מחתות, ואתה ואהרון איש מחתתו. ויקחו איש מחתתו, ויתנו עליהם אש, וישימו עליהם כתורת, ויעמדו פתח אוהל מועד, ומשה ואהרון. ויקהל עליהם קורח את כל העדה אל פתח אוהל מועד, וירא כבוד אדוני אל כל העדה. וידבר אדוני אל משה ולאהרון לאמור, היבדלו מתוך העדה הזאת, ואכלה אותם כרגע. ויפלו על פניהם ויאמרו, אל אלוהי הרוחות לכל בשר, האיש אחד יחטא, ועל כל העדה תקצוף. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל העדה לאמור, העלו מסביב למשכן קורח, דתן ואבירם. ויקום משה וילך אל דתן ואבירם, וילכו אחריו זקני ישראל. וידבר אל העדה לאמור, סורו נא מעל אהולי האנשים הרשעים האלה, ואל תגעו בכל אשר להם, פן תספו בכל חטאותם. ויעלו מעל משכן קורח דתן ואבירם מסביב, ודתן ואבירם יצאו ניצבים פתח אהוליהם, ונשיהם ובניהם וטפם. ויאמר משה, בזאת תדעון כי אדוני שלחני לעשות את כל המעשים האלה, כי לא מליבי. אם כמות כל האדם ימותון אלה, ופקודת כל האדם ייפקד עליהם, לא אדוני שלחני. ואם בריאה יברא אדוני, ופצתה האדמה את פיה, ובלעה אותם ואת כל אשר להם, וירדו חיים שאולה, וידעתם כי נעצו האנשים האלה את אדוני. ויהי ככלותו לדבר את כל הדברים האלה, ותבקע האדמה אשר תחתיהם, ותפתח הארץ את פיה,
ותבלע אותם ואת בתיהם ואת כל האדם אשר לקורח ואת כל הרכוש. וירדו הם וכל אשר להם חיים שאולה, ותכס עליהם הארץ, ויובדו מתוך הקהל. וכל ישראל אשר סביבותיהם נסו לקולם, כי אמרו פן תבלענו הארץ. ואש יצאה מאת אדוני, ותאכל את החמישים ומאתיים איש מקריבי הקטורת.